תוכנית שמביאה מנהלי מוצר טובים, להיות מנהלי מוצר מעולים. לעשות איזושהי קפיצת מדרגה מבחינת איך שאני מתקשרת עם המנהל, עם המנהלים. כדי לשחות במים העמוקים, כדי להתמודד עם ההנהלה ולקדם דברים שהם אסטרטגיים לחברה. התכנים היו גם ברזולוציות מאוד מאוד גבוהות. קיבלתי כלים ממש טובים. המון פנסים שהיא הדליקה ושמה ספוטלייטים במקומות הנכונים. ועוד חלק מאוד עיקרי זה החלק של המנטורים, שאני הולכת גם לאמץ את זה גם להמשך. מה המנהלים והמנהלים הבכירים בחברה שלי מצפים מהתפקיד שלי, ממני. ולממש דברים שהם יותר גדולים מלהיות מנהל מוצר. למצוא את המקומות שיכולים להתנגד לרעיון או לפתרון, ולהעלות את זה עוד לפני שזה בא מהצד השני. להיות מנהיג בחברה. בסוף כל ההרצאה אני מרגישה שבעצם עברתי מסע וגדלתי ולמדתי, ושנועה הביאה בדיוק את הנקודות שחשובות לצמיחה שלי. אפקטיבי, פרקטי, עם הרבה כלים להמשך.